ושלום חבר שלי, וחזרנו היום לעוד פרק של רובלוקס, והפעם אני חבר שלי בניהו ואריה הולכים לשחק את הטייקון הזה, טייקון גל. אנחנו הולכים לסיים את הבתים שלנו עד הסוף ולהילחם כל מיני נשקים מגניבים אחד עם השני. אז לפני שתתחיל תרשמו למנוע שלי, תנו לי לייק, וכמובן ואנחנו עוברים לכאן. בנאו, איזה בית אתה בוחר? אריאלה מלאכית, אז היית האמת רוצה להיות איש אחר, אז... אני צריך שאחד מהאנשים במשחק פשוט יצא. למשל, אולי איש האש, הוא לא עושה כלום. הוא לא בונה בית. יש לי צבע כשאני אקח לך את הבית שלך. יש, הוא יצא! זה את הבית שלך! מזליס! אישה שלי! בניהו אני לידך, הבית לידך, אתה רואה אותי? די, זה לא יפה. אבל כולם בונים את הבתים, מה? אנחנו לא יודעים כלום מה זה. אני מתחיל בבניית מכונות שאני ארוויח יותר כסף ואני אקח בכל שנייה 5 שקל, זה מה זה מעפן. אילו, אז עשיתם את זה שאתם... אילו, אז עשיתם את המשחק הזה, אני יכול להגיד לכם כבר שבגלל טייקון הזה זה לא סתם טייקון. למשל, כל בן אדם יש את הסקין במשחק הזה. אז למשל, אם אני לוקח למישהו סקין מהמשחק הזה, אני יכול לקחת גם לאחר, ואז יהיה לי שני סקינים על אותו בן אדם. וגם אני יכול לקנות לשקין לאחרים, שזה מה שעושה את זה יותר מגניב. ולמשל, אם לחבר שלי יש נשקים של מישהו אחר, או נשקים משלו, ואני הורג אותו, לא נשאר עליו. זה נעלם. צריך מאני. איך אתה מסתדר? מה קרה? לא, אני רואה את הבית שלך מסביב. אני עוד שנייה עושה לבנות את כל הסדרה הראשונה של המכונות בקומה הראשונה. אריאל לא בונה כלום. נראה לי להוציא אותו מהמשחק. כי אריאל לא נמצא פה. תראו, סתכל מה זה זה מבאס לארי. כן, הוא יצא. כנראה המשחק עושה אותו משחק, אז כנראה זה רק אני ומנייהו. אני רוצה להסתכל מה זה, שני הבתים בהתחלה של אימא שברה כלי שעופן, נעלמו. כלי שעופן להתחלה נכון לאיש הצהוב, פשוט נעלמו. עכשיו שם את הבתים שלו. מראה לי כאן לספר איזה הוא יכול לראות את זה. כן, הוא סיום את כל הבתים. כן, הם יכולים לעוף. טוב, אני בינתיים בונה את כל הקומה הראשונה כבר, כי אני סיימתי עם כל הכסף בקומה הראשונה. סיימתי עכשיו גם את הקומה הראשונה וקניתי, אני קונה גם לייזר. אני יכול כבר לקנות את הנשקים, כתוב. רגע, בא לי לראות מה הנשקים שלי. שנייה. הנשקים שלי. יש לי גרזן אש ושרביט אש. גרזן אש כזה, והשרביט אש יורה. השרביט אש שלי יורה כדורי אש. יש! כן, זה לא כזה חזר. יש את זה, הוא לא באמת חבר שלך אם הוא לא עושה לך חברות, נכון? זה לא רואה אותי. בינתיים אנחנו...
ונתניהו תתכונן למות! ונתניהו תתכונן למות ממני! תקבל את כוח הגרזן שלי! כהן מיד! יכול אני קורא לך לבית? לא, יש! יש לי שרביט אש! הפעם! תגיע! בוא לפה! בוא לפה! get back here! די! די! no! escape it for me! הפעם! רגע, זה אשכרה לא פגע בך, רציתי להרוג אותך עכשיו. פסה? רציתי להרוג אותך פעם אחת, לראות איך הנשקים האלה טובים. טוב, אני קונה מכונה שם קומה שנייה. אחת, שתיים, כן, שלוש. קניתי שתי מכונות בקומה השנייה. מתי הייתי? באמת שלא יודע. בוא נראה לגבי זה. בוא נראה אם אני יכול להשכרה לקפוץ חברים שלי לבית של בניהו עכשיו. באמת שיש לי איזה קטע שבניהו לא יודע, יש לו עץ ממש קרוב לכניסה של הבית שלו. אפשר אפשר לקפוץ עליו ולקפוץ לבית של בניהו פנימה. אחד, שתיים. די בניהו! די! You need to die! יש! ניצחתי את בניהו! בניהו, ראיתי על חצי לי והפסדת לי. להתראות בניהו. בניהו, אתה רואה אותי? כן. יורה בך אש! פלש! נראה בך עוד פעם אש. בגפה אש! איזה קטע, פעמי רציפות אתה מת בי. אני הולך מהבית שלך, לא תמשיך את הבית שלי. אריאל עכשיו נכנס. עקרון עד עכשיו הולך מצוין. יש לי 24 אלף שקל. עונה. כן, יש אנשים שהם סתם טמבלים. קיצור, אני צריך לזה עוד שתי מכונות ואני מסיים את הקומה השנייה עם המכונות של הכסף. אני חוזר לבניהו לנקמה. בניהו, אני מגיע לנקמה. אתה יודע במיוחד למה... לא, בניהו, אתה יודע למה אני חוזר לבית שלך? אני רוצה את החרב שלך. היא מהירה. בוא לי לרוץ. איזה קרב איזי זה. אוי, הפחדן, בוא נראה אותך. אתה כל שנייה מהם. כן, בניהו, תודה על החרב שלך. אתה תחזור עם קומבי. אתה יודע שהבית שלי לא אין לו כל כך קומה שנייה, אתה די יכול לתקוף את זה. אומגד, אריאל נמצא כמו הבית שלי, אני רוצה לעשות. קיש את אריאל. לא, לא אריאל, קיש את אריאל עם הבית. אני רואה שחטף לי משהו והוא מת. פשוט נכנסתי מול הבית. אריאל, רגע, איזה בית אתה? בניהו, אריאל הוא אוויר השמיים לידי. של הענן הזה. הוא מגניב בניהו. אבל יש אנשים שקיבלו רק למטה, אז כאילו בניהו לא עוזר לך בכלל.
אחר. כוח אגב זה... אתה בתוך שנייה כבר דרך כוח הגרזין שלי. כן, אבל היא לא כזאת טובה. אוקיי, קניתי את המכונה האחרונה, אני עכשיו אתחיל לקנות את זה. אני עכשיו אתחיל לקנות את הלמעלה, את כל הסביב. הופ. אני שומע דברים של חרב לידי, כאילו קטעים כאלה של חרב לידי כל שנייה. פשוט תישארי על ידי עכשיו. זהו, זהו, תנחש מה קורה עכשיו. אני כבר קומה שנייה, עוד שנייה מסיים, ואז אני קונה את הקומה... אני רואה את כל הנשקים של קומה שנייה. יש לי מישהו בבית, יש לי מישהו בבית, מי זה? אומגה, זה נסיכה, כי רצח אותה. מתה. נסיכה נכנסה לי לבית ומתה, תוך שנייה. יש לי מישהו בבית. עד עכשיו אותי איש האש, זה ממש כיף, את האמת. בואי הנה בני ארון, בני ארון פה אני מיד, אני הורג אותך. בני ארון פשוט איך... אני לא הולך לגנוב. בני ארון הולך לגנוב לך את הנשקים מהבית. טוב, אני ממשיך לנות את הצ'קים של הבית. אני רמי צליק, אני עכשיו גם אסיים את הקומה השנייה. פאפ. ופאפ. אוקיי, עכשיו זה... אוקיי, זה בית... כאן אני חושב שכבר איפה ששלושת הדברים האלה מופיעים לי, נראה לי כבר יופיע לי הסקין של הבן אדם שלי. אני לא יודע מה הוא אמור להיות. אבל... בוא נראה. אני קונה את הסקין של הבן אדם שלי. יואו, זה יפה. שלי. אני איש האש, יש לי סקין יפה. מי שהתקרב אליי יושמד. איך אני קונה את הנשק הראשון? מה הוא יכול להיות? מה זה? או חרב אש! חרב שעולה באש. אוי, היא עושה כזה צעניק כזה של אש מאחוריי. זה יפה. גם הנשק השני שלי. מעניין מה הוא. הנשק השני שלי. בניהו, אתה קונה כבר את הנשקים שלך? אני קונה עכשיו את הנשק השני שלי ליד הסקין. בוא נראה מה הוא. זה שיקוי! מה השיקוי הזה עושה? שתי? מה זה? זה שיקוי שנותן לי מהירות, איזה כיף! נפל בניהו. בניהו, איפה אתה? אוי, הרי יש כבר את הסקין שלו, אני אקח לו את הסקין. Give me your skin. הרי
רואה תמיד את הסקין שלך. אני רוצה את הסקין שלך. אח, אריאל הרביצי. לא, זה לא תצליח אריאל. אני לא אקח לך את הסקין. לקחתי לך את הסקין, לקחתי לראה את הסקין. פשוט הייתי שיקוי שאני אברח ממנו. יש לי שני סקינים על הגוף שלי. גם את הסקין של אריאל ואת הסקין שלי. איזה קול זה ביחד. אריאל תמות! I win! בניו תביא את הסקין שלך גם. רגע, לא יש כאן את החרב, אני אקח את החרב הסגולה הענקית שלך. אין מה היא עושה לך. איך נכנסת לי? קפצתי על הבית שלך. איך? קופצים על הבית שלך, מה הבעיה? כן, נכנסת לך. אתה יכול לעשות אותו דבר עד של אימא. אומייגאד, אריה יש ענן, שהוא יכול לרוף. תביא. תביא ענן. ותביא את הענן שלך. אוקיי, יש! הנה, לוקח לאריאל את ה... יש, לקחתי לאריאל את הענן הנרח. אומייגאד, אריאל בבית שלי! לא, אריאל תמות! אריאל, לקחתי את השיקוי ואת הסקין שלי. אני לוקח את זה גם. תמות! להצטער, אתה לא צריך לחיות. רגע, אני הולך לבת, אני רוצה לגנוב על נשקים. הלכתי לבת לגנוב נשקים. אין מה יש לה. אוה, לבת יש כנפיים. תביא לי, יש לה גם איזה קישת מוזרה. יש לי כנפיים, אני יכול לעוף, אני אל. אני אל... בניו, תמות! תמות בניו! תמות! תמות! לא! בניו, בואי נמיד! רגע, זה הרבה... בניו, בואי נה! תם את קליו! אני עוד מתחמק מהכנפיים שלי. רגע, בניהו. אוי, סיגה, יש לה איזה חרב. אומייגאד, כל הרבה זה. אומייגאד, כבר מפה. אני עושה שם פייט מטורף. הבית של הצופה. עכשיו נלך לבית שלך כרגע. בניו, אני אשמין אותך עם כוחות הקשת המוזרה הזאת שקיבלתי מהאהבת המפורגת. אוי לא, בניו קונה את הקומה שלו למעלה. לא, לא, אני אצור אותו, אני רב בו. בניו, איפה אתה? אני לא מסכים להתחמק לי. בניו, איפה אתה בבית שאני אשמיד אותך?
אני בונה את הקומה שלי למעלה, אני מתחיל לבנות אותה שאף אחד לא יפרוץ לי, אני פורץ, אני בונה שתי קומות. אוקיי, הקומה היא משהו כבר נראית ממש יפה יותר משתמע. תגיד, בנאו, מה יקרה אם אני רב לך בקשת הזאת? בנאו, אתה? בנאו. ואת אימך? מה? אני בעיקרון מנסה לראות בבנאו בקשת, לראות כמה זה יוריד לו. בקשת שקיבלתי מהבד הסתומה. אני עוד אבל... בואי בבית שלי, ראה, קבל את הקשב. רדי. בואי, אני מת מהלייזר שלי. נאה, קבל את הכוח הקשב. נאה, אותי יפגוע בך בקשב, זה כל מה שאני מבקש. לא! וואן שאט זה הרג אותך, וואן שאט! הרגתי אותו עם וואן שאט. מאוד, מאוד. הרגתי את אריאל ואני חצי לב. היה בתוך הבית שלי. אני מלא. וואי. וואי, זה וואן שאט רוצח בן אדם. חשבתי שיוריד עוד בחצי מהחיים שלו רק. עכשיו בני אוהן כלום. לא, אתם לא. יש לי נשק מאוד חזק. עזור אותי, כנסו לי יותר לבית. יש לי. יש לי. בואי. תמיד אין לי מושג מיש. הנה אריאל, בניהו, תכנסו לי בשמחה לבית, אתם רוצים? בואו תכנסו שניכם. גילה! וואי, אני עוד שנייה מסיים את הקומה השלישית, אבל יש בקומה השלישית משהו במאה אלף. מציע מחר. מגיע לך. פורץ לבית של אריאל, לא משנה מה. אני פורץ. אני פורץ. אני לוקח את הענן. ואני בורח. מה שיקוי מהירות המשוגע שלי. אני הולך לבת הזאת שאני עושה את הבית שלי. מפה! וואה, אחרי יצא גם את הבית שלו, איזה פעמים. בניהו עושה קצת הקשת, לא, פצית אותה שתצא מהבית שלו. פאפ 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 פאפ
אני חוזך למאה אלף הזה לראות מה הוא. אליהו! אליהו, למה אתה סגול? קבל קשת! מות! תמות! תמות! וואו! זה כזאת! אריאל! מוגד שתחרם, יש שיפור מהירות! אה, לא פוגע, וואו! נחזור את זה כמו לי. אה! תמות! ילד! וואו! וואו! וואו, זה כולם! וואו, מוגד שתחרם, לא משנה מה! וואו! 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 תמות! כן, תמות לי! לא, בניהו לא ימות! הוא ימות! אני הגעתו מהגג! הנשק האחרון שלי, אבל... בוא נראה מה זה. לא אכפת לי אם זה גרוע, אולי זה סתם משהו ליופי. אני אגיד מה זה. גם זה יעזור לי להשאיר את הבית יותר מהר. בוא נראה מה זה עושה. זה הביא לי גביע. כן, זה דווקא די יפה. זה עד שאני סגור, מה אתה עושה? לא, תביא את המים! אז תמות. אני קונה את הראשון למעלה. בוא נראה מה יהיה. איך אני גם אסיים את הבית שלי. מה זה? יפי! מה זה שיקוי כזה? בוא נשתה. אה?
אין מושג מה זה קשור. אופי, קרניים וטוח פות על המועל. יאו, תגיד! וזה היה גם רואה, שלא